מכשיר ואז הכל התחיל נצמדו אל היד עם הסודות שהוא הכיל עכשיו יש לו כוחות והוא כבר ילד לא רגיל הוא בן תן ואם תראו אותו הלסת שלכם טיפול כי להפוך לחייזרים עכשיו הוא כבר יכול דוקר מבריק צריף דוד קטן וגם גדול הוא בן תן כוחות מיוחדים הוא יוצא למשימה ותצח קרעים באוויר ביבשה הפעם לא קורה בעולם לא יעד